שלום. בימים של קושי ומשבר, אנחנו שואלים את עצמנו, מי אמור לתת כוח למי? העם למנהיגים שלו או המנהיגים לעם? מסתבר שהתשובה נמצאת גם בפרשת השבוע שלנו. המרגלים חוזרים, מספרים את מה שמספרים רע על הארץ ועל חוסר הסיכוי לנצח ולכבוש את שבעת העמים, ואז מספרת התורה שהעם בוכים בלילה ההוא, ויפול משה ואהרון על פניהם. אומרים רבותינו, אתה יודע למה הם נפלו על פניהם? זה שמנהיגים, מנהיגי השבטים, אמרו כך, אמרו אחרת, עם זה אפשר להסתדר. אבל זה שהעם בוכה, זה שהעם נופל ברוחו, זה קטסטרופה. ולכן המסר שלנו לדורות הוא, באמת מי שקובע ומי שמוליך את המהלכים, ומי שנותן את הרוח, זה העם למנהיגים שלו. וכשאנחנו מסתובבים בימים האלה, בקהילות שמשלמות מחירים כל כך כבדים, במשפחות של הגיבורים שהלכו להתנדב בגיל 45 ו-49, משפחות של 7 ילדים ומה לא, שאנשים האלה הלכו ומסרו את נפשם, ואנחנו רואים את הכוח של האלמנות והיתומים, והם אומרים לנו, תמשיכו ותמשיכו, ואל תהססו ואל תפחדו. אנחנו יודעים שהעם הוא זה שנותן כוח למנהיגים, גם כאשר לפעמים יש בהם חולשה. שבת שלום.